ואז הרע הופך, ואז הנפרדות הופכת להיות טובה מאוד. אתה מבין? כי אם אתה רק בנפרדות, אתה אומר, מה נתן לנפרדות? זה רק כאב ראש. אבל אם יש לך את האחדות, זאת אומרת, אוח, שם מתוך מקום שטוב לי, אני יכול לעשות נפרדות. יש לי עוד דברים. ההבנה שזה אחד. ההבנה שאין הבדל בין חולה סרטן לבריא. ככל שאתה יותר משוכנע... אני לא מבין את זה. אנחנו, ברור שאתה לא מבין את זה. Okay. אם היית מבין את זה, לא היה שאלה. אם היית חושב שאין הבדל בין חולה סרטן לבריא, לא היית אומר, אני אפחד להיות חולה סרטן. האחדות זה שכל ההפכים נכונים, שלא רק זה נכון, גם ההפך. כל ההפכים, כל האפשרויות הם אחד. אם היית משוכנע ב-100% שלהיות חולה סרטן ולהיות בריא זה אותו דבר. משוכנע. אבל בקטע חרא, לא בקטע ששכנע. אז אתה פחד להיות חולה סרטן? אתה אומר, זה מה זה משנה, זה כמו בריא. אבל אז לא היית אוכל, לא היית שותה, לא היית הולך. אתה מבין? כי אם אתה לא אכפת לך לחולה סרטן, לא אכפת לך להסתרף באש, אתה לא אכפת לך להיות רעב. אתה מבין? אז אתה חייב ליצור טוב ורע כדי שיהיה את הפעולות, כדי שיהיה את המשחק, אז אתה יש טוב ורע. נכון. אבל זה לא אותה הזדמנות. אבל זה מקום אחר. כן. אבל זה ההבדל בין, אני מאמין שיש טוב ורע. יש כאלה שיודעים שיש טוב ורע. זה הבעיה. אם אתה בטוח שיש טוב ורע, זאת פעם להפוך את האפשרי למחויב. להגיד שזה טוב וזה רע, זה אפשרי. כי מצד אחד זה טוב וזה רע, מצד שני זה רק אפשרי. כי שניהם אחד, כאילו מצד אחד, נגיד חולה סרטן ובריא, אתה יכול להגיד, זה אותו דבר, אתה יכול להגיד, הם שונים, זה טוב וזה רע. זאת אומרת שלהגיד זה טוב זה רע זה אפשרי המציאות, זה לא מחויב. עכשיו, אז אם בן אדם אומר זה טוב זה רע, והוא אומר זה מחויב שזה טוב וזה רע, אז אתה נשאר בזה טוב זה טוב זה רע. אבל אם אתה אומר לא, זה טוב זה רע, אבל זה רק אפשרי שזה טוב זה רע, יכול להיות שהם גם אחד. אז אתה חווה אחרת את הזה טוב זה רע. מה הבנת את? אני רוצה שתסביר את זה בהיבט של האפשרי והמחויב. את הנושא הספציפי הזה על החולה סרטן, שבן אדם אומר... אם הוא מבין שזה אחד, שלהיות חולה סרטן ולהיות בריא, זה ממש אותו הדבר, זה אחד. זה גם זה וגם זה, אבל זה אחד. אז הוא לא סובל מזה, הוא לא נאחז ברצון רק להיות בריא. אבל המחשבה שאומרת שיותר טוב להיות בריא... היא נהפכת לאפשרי. היא באמת אפשרי אבל. נכון? לא, היא הופכת מהמקום שהוא חושב שזה מחויב, שצריך להיות בריא רק, היא נהפכת לאפשרי, כי אפשרי גם שהוא יכול... נגיד בן אדם לא רוצה להיות עיוור, נגיד בן אדם לא רוצה להיות עיוור. עכשיו, קודם כל בן אדם שלא רוצה להיות עיוור, נגיד בן אדם שיש לו מחלה שהולך להתעוור. למה החיים שלו יותר טובים, מהיבט מסוים? כי הוא יותר שמח מזה שהוא לא עיוור. נכון? נגיד שאתה הולך ויכול נותנים לך מכה ברגל, אתה אומר איזה רע לי נתנו לי מכה ברגל, אבל בן אדם שאומרים לו, שהוא יודע שהוא הולך להתעוור, אז כל יום שהוא רואה, אז הוא שמח, אז אם נותנים לו מכה ברגל, הוא אומר, רגע, אבל תודה רבה שאני לא עיוור. אתה מבין? זאת אומרת, יש את ההיפוך, ככל שאתה יותר מפחד מזה, גם אתה טוב לך שאין לך את זה. עכשיו, אבל נגיד בן אדם, אתה מבין, כאילו, הפחדים שלך, הם בעצם גם יוצרים לך את האושר, במרכאות. עכשיו, כי אם לא היית יכול להרגיש רע, גם לא היית יכול להרגיש טוב. כאילו, אם בן אדם אומר, אני תוותר לי על האופציה. על הפחד מלהתעבר, הוא גם אומר, תוותר לי על ההנאה בכך שאני רואה. נכון. אחרת לא יתנהנה מזה שאתה רואה. נכון. עכשיו, נגיד סתם, בן אדם הלך ברחוב, נגיד זרקו לו משהו ליד העיניים, ואומר איזה מזל שזה לא פגע בי, למה הוא אומר איזה מזל? כי הוא פחד להתעבר. אם הוא לא היה פחד להיפגע, הוא לא היה שמח מזה שהוא לא נפגע. נגיד שאנשים עושים מסיבת הודיה לאלוהים שהם ניצלו מהשריפה. זה רק בגלל שהם פחדו להישרף. אם הם לא היו פחדים להישרף, אז הם לא היו יכולים לשמוח שהם לא נשרפו. ככה זה עובד. עכשיו, ובכל זאת, עכשיו נכון? כן. Okay. ובכל זאת, בן אדם נגיד לא רוצה להתעבר, למה? כי הוא אומר, כי הוא חושב שלהתעבר זה רע. אבל האם להתעבר זה רע? כן, כאפשרות. להגיד שלהתעבר זה רע, זה אפשרות. אפשר להגיד שלהתעבר זה טוב, אפשר להגיד שלהתעבר זה רע, ואפשר להגיד שלהתעבר זה גם טוב וגם רע, אפשר להגיד שלהתעבר זה אחד עם הלא להתעבר. אפשר להגיד שאין הבדל, יש לנו 4 שעות, אפשר להגיד שאין הבדל בין להתעבר ללא להתעבר, אפשר להגיד שלהתעבר זה יותר טוב, אפשר להתעבר שלהתעבר זה הכי רע, אפשר להגיד שזה גם טוב וגם רע, נגיד 50-50. Okay. זאת אומרת שהמחשבה שאומרת שלהתעבר זה רק רע, או הרוב רע, היא מחויבת להיות נכונה. לא, אי אפשר. לא, למה? כי באותו מידה שאתה ממש בטוח, להתעבר זה רע.
באותו מידה, יכולת לחשוב, אם היית מתאמץ מספיק, היית מוצא למה להתעבר זה טוב. את כל היתרונות, היית... דרך אגב, בגמרא מסופר על ההוא שבחר להתעבר. שהוא ראה איזה מישהי והוא לא רצה לראות אותה, אז הוא עיוור את עצמו. איזה מזל, עכשיו אני לא יכול לראות בחורות. יש, למה יש אנשים שלא רוצים להתעבר? כי הוא מפחד שהוא לא יראה בחורות. יש אחד רצה להתעבר כדי לא לראות בחורות. יש בזה שכל, כי אתה יכול להגיד, עכשיו אם אני לא אראה את הבחורות, אני אוכל יותר להתרכז. בסדר? איך, יש, אתה, תמיד יכול, אתה יכול להפוך את זה. עכשיו, יש נגיד אנשים, היום, בזמננו אנו, שבוחרים להתעבר מרצון. מה עשו מה לדוגמה? נגיד לדתיים, נגיד. יש נגיד האלה, נגיד שמסתגרים באיזה בית, נגיד, נגיד יש נגיד, נגיד אנשים דתיים שלא יוצאים מהעיר בני ברק. זה סוג של בוחרים להתעבר. כשבן אדם נגיד לא רואה טלוויזיה, זה אומר הוא בעצם בוחר להתעבר, הוא בוחר לא לראות דברים, הוא בוחר לא לדעת דברים. גם כל אחד ואחד, אם יש משהו שהוא לא רוצה לראות אותו, מה הוא בעצם אומר? לא, לא, לא רוצה, רוצה להתעבר. לא, אל תראה, לא, לא קיים, לא רוצה לראות, לא רוצה לדעת. אבל מה שאני בא להגיד, שהמחשבה שאומרת שלהתעבר זה רע, היא רק אפשרי המציאות. כי א' כל אפשר למצוא שלהתעבר זה טוב, וב' כל אפשר למצוא שאין הבדל ביניהם. עכשיו, איך אין הבדל ביניהם? זו דוגמה, איך אין הבדל ביניהם? אם הכל אחד ושום דבר לא משנה, אז אין הבדל בין עיוור ללא עיוור. עיוור, למה מה אכפת לך להיות עיוור? כי זה רק אם הפונקציונלי, כי אתה יכול לעשות פחות דברים, אבל אם אין משמעות לדברים, אז מה המשמעות של העיוור? נכון או נכון? זה שכל פשוט. תבין, מה משרת את מה? למה אתה לא רוצה להיות עיוור? כי אתה אומר, אם אני אהיה עיוור, אז אני לא אוכל לתפקד. אבל אם לא אכפת לך לא לתפקד, אז מה אכפת לך להתאמר? מה אכפת לך? מבחינתך לגבוע פה למוות. כמה ימים אוספים אותך. מה אכפת לך? תבין, אם זה לא אכפת לך, אז אתה תדבר. מה יכול להיות? עכשיו, מה אני בא לומר? שאם בן אדם... אומר לעצמו את האמת. עכשיו, זה בסדר שאתה מפחד להתעבר, כי בזכות זה אתה לוקח תרופות, בזכות זה אתה שומר על העיניים שלך. אבל אז, ואז אתה גם שמח שאתה רואה, אבל אז יש לך תעלות שאתה מפחד להתעבר. ככה זה עובד. אבל אם ממש רע לך מזה שאתה עומד להתעבר, אז פשוט תיקח צעד אחד אחורה לתוכך, ואתה צריך להבין שזה לא, שזה אחד. מה זה אחד? מה זה אומר אחד? שאין הבדל בין הדבר להיפוכו. אני מבין את זה, אבל איך אני מגיע לזה? שכל, שכל. איך אתה מגיע לזה? על ידי שאתה מנטרל את ההיפוך. שכל דבר אתה הופך אותו. כל דבר שאתה חושב שהוא מחויב, אתה אומר, מבין, לא אומר שזה אפשרי. ככה אתה מגיע לזה. תני לדוגמה, לדוגמה. לדוגמה, אם אתה חושב שזה הרבה יותר טוב להיות בריא ולא לחלות בסרטן. בוא נלך על זוגיות לדוגמה. או שאתה חושב שזה זוגיות, שזה הכי טוב שיש, או שזה יותר טוב. זוגיות זה קל יותר להסתכל, אבל לדוגמה... לא, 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 אבל בתחושה שלך שזה ישתנה. בתחושה שבאמת בחווה שלך שתרגיש שזה רק אפשרי ולא מחויב. שבתחושה... אנשים חושבים שאם תהיה להם זוגיות, או שפתאום הם מקבלים זוגיות לחיים, הם בטוחים שעכשיו הרבה יותר טוב להם, עד להודעה חדשה, או שלא, כן? אבל... והם חושבים שזה מחויב, שאם יהיה להם בן זוג שהוא הכי מתאים להם בעולם, אז זהו, החיים שלהם ישתנו ויהיה להם טוב. הם לוקחים דבר, עושים אותו מחויב, וזה רק אפשרי. כי יכול להיות שהם ימצאו בן אדם, מתאים, לא מתאים, זה לא משנה, ופתאום יתפך להם העולם להפך, ויהיה להם רע. זה יכול להיות שישאר רווק ויהיה לך טוב. כאילו, אין פה מחויב. אנשים לוקחים דברים, אם אני... יקבל את התואר הבא, אז זהו, זה מחויב שאני מוצאת עכשיו את העבודה המתאימה לי. כן, אם אני אסיים תואר ראשון, או אם אני אסיים את התואר השני בפסיכולוגיה, אז גמרנו, מובטחת לי משרה. אם אני רק עובר דירה לשם, אם אני רק... ומלא עם שני תארים, הם מוצאים את עצמם בעבודות שמי שלא סיים שום תואר. אין פה חוקים, והופכים את האפשרי. נכון, זה אפשרי שאם תסיים תואר שני, תקבל משרה נהדרת. אבל זה אפשרי, זה לא מחויב, כי זה אפשרי גם שתמשיך לעבוד, לא יודעת איפה. לא, אבל ביום יום, אוקיי, וביום יום, מה הוא אמור לעשות ביום יום? ביום יום, כל דבר שאתה אומר זה ככה, אז כדי לפעול פה בעולם הזה, תעשה מה שנראה לך הכי נכון. אבל בתוכך, תבין שגם ההפך, לעשות את ההפך הגמור, זה נכון באותה מידה. לאו דווקא לעשות. כל רעיון שיש לך בראש, כל הבנה, תנסה להבין למה היא לא מחויבת. הבנה, מעשה. הבנה, אתה פתאום מבין משהו, אתה אומר, אני מבין
שלא טוב שעושים הפוכים למטה בין 2 ל-4. סתם, הפוכי העלים. עכשיו הוציאו חוק אוקיי. שלא טוב שעושים הפוכי העלים בין 2 ל-4. אתה עכשיו, לא, בכלל, אסור בכלל. אתה אומר, יש לך הבנה כזאת. אומר, הבנתי שלא טוב שיעשו הפוכים. הבנתי שטוב שיפציזו את הכור באיראן. הבנתי שלא טוב שיהיה לאיראן עם אטום. הבנתי שטוב ללכת עם נעליים. עכשיו בוא תהפוך את זה. בוא תהפוך. אם אתה תהפוך, ייפתח לך עולם חדש, יש עולם חדש, אין סופי. מה הבנת? סתם, אתה שומע עכשיו מישהו. כן, עכשיו אתה בא אומר איזה משהו, שומע, במיוחד בדרך כלל אני אצל לזה שאתה אומר דברים בצורה החלטית, או דברים כאילו שאתה חושב שהם כל כך החומות, הביצורים, יש לי בנו על זה, אז תשאל את עצמך. תגיד מישהו יורד כאן. אפשר להגיד, אל תהפוך שום דבר, כמו שאליעד אומר, תהפוך הכל. אז אתה יכול להגיד, לא, אני אהפוך את זה, ונגיד, אני לא הופך מעכשיו שום דבר. אם לא תהפוך שום דבר, אז אתה לא תחשוב על ההפך. אז אתה לא תחשוב על ההפך, ואז אתה כבר באחדות. כן, אבל לא יכול. בסדר. אל תחשוב אף פעם על ההפך. אם, זה לא... סתם, זה לא אפשרי. אז כאילו, אל תחשוב על ההפך של הכיסא, אתה גם את הדבר הזה. לא, שזה לא אפשרי, כי תמיד בראש יש את ההפך. תמיד, אם לא אתה... בדרך כלל דוגמה, נגיד מישהו יורק עליך. כן, בדיוק. נגיד מישהו יורק עליך. עכשיו אינסטנקטיבי, אתה ישר בתוכך, מה פתאום הוא ירק עליי? לא טוב. רוצה להחזיר לו. אתה מבין? בקטע הזה. עכשיו, זה לא אומר שתיתן לו לירוק עליך. זה אומר שבתוכך... כי למה? כי גם אם זה טוב שהוא יורק עליך, תראה, אם זה טוב שהוא יורק עליך, נגיד שאתה אומר לא טוב שהוא יורק עליי. עכשיו, אני אומר, יש את ההיפוך שטוב שהוא יורק עליך ויש את ההשתוות. עכשיו, מהצד שזה טוב שהוא יורק עליך, אז אתה לא אמור, אז אתה אמור להגיד אותי רק עליי עוד, נכון? אבל מצד שני, יש את הצד שלא טוב שהוא יורק עליך. נכון. זאת אומרת, גם אם אתה חושב על ההיפוך, עדיין גם הצד שזה לא טוב, גם הוא נכון. נכון. גם אם נמצא מה טוב בזה, עדיין יש גם את הצד שלא טוב בזה. זאת אומרת, אם אתה תגיד טוב, מעכשיו אני אתן לו לירוק עליי, זה לא עשינו בזה כלום, כי אז אני אגיד לך טוב, תעשה את ההיפוך, תגיד למה זה לא טוב. תבין? לכן אתה יכול להישאר איפה שאתה. נגיד בן אדם יורק עליך. אני בא להגיד, בפועל, אם אתה רגיל, אם אתה חושב שלא אמור לירוק עליך, שלא יירק עליך. כאילו, תפעל לפי הרגיל. כאילו, כן, ברצה תפעל לפי הרגיל. למה? אבל בתוכך, תבין, א', כל למה זה טוב שהוא יורק עליך, ב', כל למה זה לא משנה אם הוא יורק עליך או לא. כאילו, גם את ההיפוך וגם את האחד. היפוך ואחד, היפוך ואחד. אוקיי, היפוך ואחד. כי ההיפוך מביא אותך להשתוות לאחד. לא, סיטואציה, היפוך ואחד. כן, עכשיו, ובפועל תפעל לפי מה שאתה פועל, למה? כי מצד ההיפוך יש גם את ההיפוך, אז מה זה משנה אם אני פועל לפי זה או לפי זה? מהצד של האחד זה גם משנה אם אתה עושה או לא עושה. אבל בתוכך לראות את כל התמונה. כאילו תחווה כשאתה יורקים עליך, ואתה אומר לו, אל תירק עליי, בעצם תחווה את זה כאפשרי, לא כמחויב. תחווה את זה, זה אפשרי שזה רע, ואפשרי שאני אחשוב שזה רע, ואפשרי שאני אגיד לו שאני לא רוצה שירק עליי. אבל זה רק אפשרי, לא מחויב שזה רע, ומחויב שהוא לא יירק על... לא, זה אפשרי, אני בזרימה, באפשרי. מה את אומרת? על הנושא של הזרימה...